מה שווה יותר? שטר אחד של 100 או 4 שטרות של 20? לכם זה אולי ברור, אבל יש אנשים שחישובים פשוטים לא באים להם באופן טבעי. אפליקציית שקלקלים פותחה כדי לעזור לאנשים עם מוגבלות שכלית קלה לקנות במזומן בעצמם. האפליקציה מלווה את המשתמשים לאורך כל תהליך הקנייה. איך זה עובד? בשלב הראשון, מזינים באפליקציה כמה כסף יש בארנק. בשלב השני, בוחרים מוצר ומזינים את המחיר שלו. יש מספיק כסף? אפשר להמשיך לתשלום. בשלב השלישי, לפי הכסף שיש בארנק, שקלקלים מציגה באילו שטרות ומטבעות לשלם. וזהו. אבל רגע, מה עם העודף? אפשר לדעת בקלות כמה עודף מגיע למשתמש. מה שאי אפשר לדעת, אילו שטרות ומטבעות יקבל. ולכן, בשלב הרביעי והאחרון מזינים את העודף שהתקבל ובודקים שהוא נכון. מזינים, בוחרים, משלמים, בודקים. שקלקלים, פשוט לשלם.